כריות? 4 כריות, כן. וזה כריות נשלפות. עם הרוקסן. עם רוקסן. יכול להיות מוכן תוך 3-4 ימים. כן. ומה המצב של הספוג בפנים? אוקיי, צריך להיות לך 350 שקלים. לי קוראים אייל רגב, ואני כאן בבית מלאכה שלי ברעננה 10 שנים, ואני מתעסק עם חידוש ושיפוץ של רהיטים, גם ישנים וגם מודרניים. תמיד אהבתי להתעסק עם הידיים. היה לי חוש טכני מגיל צעיר. בזמן התיכון עבדתי קצת אצל מישהו אחר הצהריים. מאוד נהנה, זה תרפיה, זה ממש כיף גם לעסוק במשהו שאתה מאוד נהנה לעשות, וזה כיף לראות את המוצר כשהוא לפני ואחרי. הקורסאות שאנחנו הכי הרבה מרפדים, שאנשים לא זורקים, זה הקורסאות האלה. הקורסאות של שנות ה-50-60, שהמושב הוא מקפיצים ובגב יש קפיצים. הקורסה מאוד מאוד נוחה כי היא נותנת תמיכה לגב התחתון. אנשים לא מוותרים על הקורסאות האלה. יש בד שמרגישים שהוא מתאים לעבודה מסוימת, ויש בד שלא, אם הוא גמיש יותר, העובי שלו, הסוג החוט שהבד מגיע. צריך דמיון. והלקוחות די סומכים עליי. אני מאוד נהנה בעבודה. לא קורה לי שיש לי יום שהוא אותו דבר. כל יום יש עבודה אחרת, וכל יום עושים משהו אחר, וגם הראש מתפתח, וגם הידיים. אין בעיה מדגים. תודה מרצ'יקה. ביי ביי. קלי מגיעה איתי כל יום לעבודה, היא אוהבת להגיע לכאן, ובמקום להשאיר אותה בבית, יש לה פה כרית בחוץ. צאי החוצה, צאי, לכי שבי בחוץ. בואי. היי.